פה. אז עמרי ודלית מחברת מאנדיי, כן. ושומעים אותי טוב יותר? צריכה להתקרב נראה לי, שומעים אותה חלש, כן. חלש, אז אני אומר רק כמה מילים ועמרי ימשיך. נעים מאוד, קודם כל אני שמחה להיות פה, מרגש, זה פעם ראשונה שלנו. אנחנו ב-Monday 2 פרטנרים של Monday, אנחנו מיישמים את המערכות, יותם ארז ואני שנים יישמנו מערכות מידע והתחננו בפני הלקוחות שלנו שיעבדו עם המערכות על מנת לשפר תהליכים, לשפר אנלוגיות, לשפר את הפעילות היומיומית שלהם, וכשפגשנו את Monday, הלקוחות הצביעו ברגליים, יש פה יותר מדי משתתפים, אבל אני די משוכנעת שמאנדיי כבר נמצאת פה ושם בפעילות השוטפת במוסדות, וככה הקשבתי אפילו לתמר ולמאור, החכמתי, ואמרתי לעצמי, וואו, כמה שהפתרון שלנו יכול להשלים את אותן הקלטות מתוחכמות שתתבצענה בזום, אז זהו, אליך עמרי, אנחנו נחכה לכם ב-11:30 בחדר הווירטואלי, כדי להדגים את המערכת ולענות לשאלות. עמרי, אליך. תודה רבה. אז נעים מאוד, אני עמרי, אני עובד ב-Monday, ואני בעצם מנהל את השותפויות של Monday עם כל עולם האקדמיה, וככה ביחד עם דלית, שהיא שותפה שלנו לדרך, אנחנו מאוד שמחים להציג לכם את הפתרון שלנו לעולם האקדמיה וחינוך באופן כללי. קצת רקע ממש בשנייה, בדקה, על Monday, מי אנחנו? אז נוסדנו ב-2014, אנחנו נמצאים ב6 לוקיישנים שונים ב4 מדינות, יש לנו היום 115 אלף לקוחות משלמים, קצת יותר אפילו, מ-190 מדינות, אגב בין הלקוחות האלו יש לנו באמת מאות אוניברסיטאות מ-90 מדינות שונות, אז למשל ברקלי ו-Arizona State ו-UC San Diego ו-Harvard ו-MIT ו-Yale ו-Columbia ו-You name it, אנחנו עובדים איתם. גייסנו עד היום $230 מיליון, ובאמת אנחנו עובדים עם כל תעשייה אפשרית, כשעולם החינוך זה משהו שאנחנו מאוד משקיעים בו, במיוחד בתקופה הזאת. ולמה Monday? למה Monday.com? באופן כללי, כאילו, על החברה, שוב, אז בעצם אנשים, דיברנו עם המון המון לקוחות בזמנו, לפני כמה שנים, והרבה אמרו לנו שהם לא אוהבים את יום ראשון או את יום שני, שזה הגיוני, כולנו חווים שביזות יום א', ובעצם כשדיברנו ושאלנו למה, אז הסיבה הייתה לא כי אנחנו צריכים ללכת לעבודה, אלא כי אנחנו פחות אוהבים או פחות מתחברים לדרך שבה אנחנו מבצעים את העבודה שלנו, שזה רלוונטי כמובן גם למרצים או לכל מי שעובד בעולם החינוך. הרבה פעמים אנחנו צריכים להשתמש בכל כך הרבה מערכות כדי לנהל את כל מה שיש לנו, שזה יוצר לנו המון המון בלגן בראש, וזה מה שמשפיע או מגביר את שביזות יום א', ואנחנו החלטנו כחברה שאנחנו רוצים לפתור את זה, ולעזור לאנשים לבצע את העבודה שלהם ולעבוד ביחד כצוות בצורה טובה יותר, נוחה יותר, קלה יותר, וככה אולי פחות לשנוא את ימי ראשון או שני, תלוי איפה אתם נמצאים בעולם, וזה למה קוראים לנו Monday. עכשיו, כשאנחנו מדברים על עולם החינוך, בטח על מרצים, אנשי חינוך, מורים וכולי, הם צריכים להתמודד ביום-יום עם כל כך הרבה גורמים שונים. מצד אחד עם המוסד האקדמי, מצד שני עם הסטודנטים, הם צריכים ליצור איזשהו חיבור בין כל הגורמים האלו. בדרך כלל אנחנו עובדים עם המון מערכות שונות כדי לבצע את הדבר הזה ואת החיבור הזה, וכדי לוודא שהעבודה מתקיימת בצורה טובה, וזה יוצר המון בלגן. תוסיפו על זה קורונה, למידה מרחוק, שזה מה שקורה היום ברוב המקומות, ופתאום מתווסים לנו אתגרים הרבה יותר גדולים, בין אם זה היכולת שלנו באמת לשתף פעולה עם כלל הגורמים, ולהעביר את המידע שלנו, למשל אם אני עכשיו מלמד קורס, אז לתקשר את הדרישות לסטודנטים, לעקוב אחרי העבודה שלהם, לוודא שהם באמת עומדים בדרישות הקורס, מבצעים את העבודה כמו שצריך, לתקשר איתם באופן כללי, לענות להם על שאלות באופן שוטף, לראות שאנחנו עונים לצרכים שלהם, אבל אז גם לקחת את כל מה שהם עשו, אפילו לנקד, לתת להם ציון, לדלבר את זה בחזרה למוסד האקדמי, זה בעבודה מהבית, בלמידה מרחוק, זה מטלה הרבה יותר גדולה, זה נטל הרבה יותר גדול, ובעצם כאילו אנחנו צריכים שיהיה לנו איזשהו מקום שמחבר את הכל
ושמאפשר לנו פשוט להתרכז במערכת אחת, שכל המידע עובר אליה וממנה, ואנחנו בלחיצת כפתור יכולים פשוט לנהל את כל המערך הזה, וזה ממש מה שאנחנו עושים. אז גם היום כשלומדים מרחוק, אנחנו מאפשרים לספק חוויית למידה שהיא באמת יוצאת דופן, לסטודנטים, למרצים ולמוסד האקדמי. אז בין אם אנחנו צריכים לנהל פרויקטים שונים שהם על גבי מחלקות שונות במוסד האקדמי, אם אנחנו צריכים לשתף פעולה כמרצה עם המוסד עצמו ועם הסטודנטים שלנו, אז הכל קורה בצורה שוטפת וברורה הרבה יותר, תכף גם תראו איך זה קורה. אנחנו ממש כאילו מאפשרים קומיוניקיישן ותקשורת רציפה, לא משנה איפה אתם נמצאים, on the go, תמיד אתם יכולים להיות מחוברים לתלמידים שלכם ולמחלקה שבה אתם עובדים, או לבית ספר שבו, לבית הספר או למוסד האקדמי שבו אתם עובדים, ואתם כל הזמן כאילו יודעים מה קורה. כלומר, המידע תמיד זמין לכם בצורה מאוד ויזואלית, מאוד קלה להבנה, ובאמת בלחיצת כפתור אתם יכולים לעשות הכל בלי להסתבך, בלי לעבור ממערכת למערכת, בלי להשתמש באקסלים ואימיילים ווואטסאפים ומה לא. אז בואו נראה באמת רגע איך זה קורה ואיך הכל מתחבר. אני רוצה לקפוץ למערכת עצמה ולהראות לכם איזשהו use case ש... הוא מהעולם, כאילו, הוא אמיתי לחלוטין. מדובר פה בבורדים שאני בניתי ביחד עם מרצה באוניברסיטת קולומביה, בניו יורק. היא מנהלת קורס שבו התלמידים צריכים לכתוב כל מיני מאמרים, וגם לנהל פרויקטים במסגרת הקורס, והיא חיפשה איזושהי דרך ככה לחבר את הכל, הסטודנטים שם לומדים מרחוק, הקמפוס סגור, והיא חיפשה דרך שבאמת כאילו תאפשר לה לנהל את כל הדבר הזה, בצורה מאוד נוחה. אז יצרנו לה שלושה סטים של בורדים. הבורד הראשון הוא ככה בורד שיותר היי לבל, שממש עושה כאילו סדר, היא הזמינה עליו אגב את הסטודנטים, כדי שהם יראו ממש את כל דרישות הקורס. היא העלתה לשם את הסילבוס, היא העלתה את ה-class requirements, וממש פירטה כאילו באופן מאוד ברור מה דרישות הקורס. אז בין אם זה papers שהם צריכים להגיש, המאמרים שהם צריכים לכתוב, הפרויקטים שהם עובדים עליהם, הם צריכים לעבוד על grants מסוימים, כל דבר מפורט ממש ככה בצורה מסודרת, מחולק לקבוצות, כל שורה זה מאמר או פרויקט שעובדים עליו, ואז התחלנו גם להוסיף להם עמודות עם הרבה מידע שיעזור להם להבין מה קורה, מי עובד על מה, מי אחראי על איזה פרויקט, ומאפשר את ה... ויזואליות, את השקיפות הנדרשת, וככה את העבודה המשותפת בצורה נוחה. אז למשל, מי הסטודנט שאחראי על כל משימה? אני יכול ממש לשייך כל סטודנט למאמר, או כל צוות סטודנטים למאמר, ולראות את הפרצוף שלהם על הבורד. אני יכול לראות את הסטטוסים, אני יכול לראות תאריכים, ואפילו לראות את הסדרי העדיפויות של כל אחד מהמאמרים שהם צריכים לעבוד עליהם. אם אנחנו רוצים לצלול טיפה יותר לעומק, אנחנו נוכל ליצור לכל פרויקט כזה, לוח משל עצמו, לוח עבודה משל עצמו. את הלוח הזה אנחנו נוכל אפילו לפרט יותר ולוודא שאנחנו ממש כאילו פורטים אותו למשימות הכי קטנות ומבצעים כל פרויקט בצורה הטובה ביותר, ככה שאנחנו ממש כאילו מנהלים את הקורס בצורה חלקה ולא מפספסים שום דבר. אז פה במקרה הזה הם רצו לחלק את זה לפי מטרות של כל מאמר, כשמתחת לכל מטרה ממש פירטנו משימה, שוב, מי הסטודנט בכל צוות שאחראי, מה הטיימליינים, כלומר, מה הטווח התאריכים שבו עובדים על כל משימה, סטטוסים וכולי, אני יכול אפילו לעקוב אחרי כמה זמן עבדתי על כל משימה, אני יכול להעלות קבצים, אני יכול לייצר תלויות, מה שאני צריך במסגרת הפרויקט הזה, במסגרת המאמר שאני כותב, אני יכול לעשות כאן בצורה מאוד ויזואלית. ואז גם ככה לסטודנטים עצמם, כדי שלהם יהיה קל יותר, אז עשינו להם בורד שהוא weekly to do's, וכל סטודנט יכול ממש כאילו להכניס פה את המשימות שלו, שלה, לשבוע הרלוונטי, זה יכול להיות לסטודנטים, זה גם יכול להיות למרצים, והכל מתנהל פה בצורה שהיא מאוד קלה. עכשיו, פתרנו את הנושא של למשל של הסטודנט מול, של המרצה מול הסטודנטים. אבל מה אם אני רוצה עכשיו כמרצה או כראש חוג לראות מה קורה overall, across כאילו כל הפרויקטים או כל הקורסים שלי? לשם כך יש לנו את הדשבורדים שלנו שמאפשרים לנו לקחת מידע מהמון פרויקטים שונים ומכמה בורדים שונים ולרכז אותם בצורה מאוד ויזואלית ונוחה במקום אחד.
אז זה ממש הדאשבורד שבנינו לראש החוג באוניברסיטת קולומביה. פשוט הורדתי משם את הפרטים שהם משתמשים בהם, אבל ככה זה נראה. אז ממש הצלנו להם באמצעות ווידג'טים, יכולת לראות מה קורה across the board. אז בעצם יש לנו ווידג'טים של בטריות שמראות לנו את ההתקדמות של כל הפרויקטים וכל פרויקט בנפרד. יש לנו ככה overview של מה כל הפרויקטים שהסטודנטים שלנו עובדים עליהם. אנחנו אפילו יכולים לראות האם אנחנו בסיכון שסטודנט לא יעמוד בדרישות או בזמנים שהם צריכים לעמוד בהגשות שלהם. אנחנו יכולים לייצר לוח שנה או גאנט לכל הפרויקטים שלנו. אנחנו אפילו יכולים להפוך את העבודה לכיפית יותר ולייצר, להפוך כל פרויקט כזה ללמה, שתלך לנו ככה בחווה או בחלל במקרה הזה, ובעצם נוכל ככה לעקוב אחרי ההתקדמות של הסטודנטים שלנו, על ידי זה שכל פעם שסטודנט סיים או הגיש פרויקט, הגיש משימה, הלמה שלו תהפוך לירוקה. ויש עוד מלא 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 אופציות, באמת דלית תראה לכם הכל. חשוב לי כן להגיד שיצרנו המון פתרונות לכל use case אפשרי שאתם יכולים לחשוב עליו בעולם ה-education. אז אם נרצה ליצור בורד ואנחנו נלך כאן, נלחץ על הפלוס הכחול הזה ונלך ל-new from template, תחת קטגוריית ה-education, אתם תראו שיצרנו המון פתרונות שונים, אנחנו גם מעדכנים את זה כל הזמן ומוסיפים עוד ועוד פתרונות. ובאמת אני יכול למשל, אם אני רוצה לראות teacher schedule, אני יכול ללחוץ על preview, וזה ממש יראה לי את הטמפלייט שבנינו, אתם יכולים להשתמש בו, וגם כמובן לשנות אותו ולקסטם את המערכת. מה שיפה בזה שהמערכת באמת כאילו מתאימה לכל צורך שלכם, אתם יכולים לחבר אותה לזום, אתם יכולים לחבר אותה למודל, אתם יכולים לחבר אותה לכל מערכת אחרת שאתם עובדים איתה, ופשוט לדאוג שבלחיצת כפתור כל המידע יעבור למי שצריך ובצורה מאוד מאוד קלילה ונוחה. אני רוצה רגע להעביר את המקל בחזרה לדלית, שתספר לכם קצת על Monday 2 ועל איך הם יכולים להפוך את החיים שלכם לקלים הרבה יותר, וכמובן שהיא גם תראה לכם את המערכת ב-11:30, בברייקאוט רום. אז דלית. יופי, עמרי, תודה רבה. אני אומר שני דברים. אחד, קודם כל, המערכת הזו היא מערכת שכל הקולבוריישן, אנחנו לא הדגמנו, אנחנו נדגים לכם ב-11:30, התקשור, האימיילים, היכולת לשוחח על הבורד עצמו, כך שזה נשמר שם, היא מאוד מאוד פשוטה וקלה, ובעצם היא מחברת מהאינטגרציה, דרך התהליך בבורדים עצמם, וחלה במידע הניהולי והקולבוריישן, הכל במקום אחד. אני חושבת שזה מאוד מאוד משמעותי בימים האלה. יש הרבה יותר תעבורה, הרבה יותר מיילים, הרבה יותר, ופה אתה יכול לסגור את הכל במקום אחד, לראות בדיוק על מה אתה מדבר בקלות. זה דבר אחד. דבר שני, הזכרתי שמשתמשים מצביעים ברגליים, המערכת מאוד מאוד קלה לטיפול. הרבה פעמים אנחנו מגיעים, אנחנו כגוף יישום Monday 2, מגיעים כאשר כבר יש מערכת, כבר בנו כמה בורדינג, כבר התחילו לקבל ערכים, ואז רוצים להרחיב אותה, לחבר אותה, ליצור עוד ועוד תלויות, ואז אנחנו נכנסים לתמונה. בזמן מאוד מאוד קצר, שוב, אני מגיעה מעולם מערכות ה-CRM, מערכות ה-ERP, ה-HR, אינטגרציות למיניהם, בשבועות בודדים אנחנו מצליחים להביא בעצם את המערכת לתפקוד מלא עם ערכים מוספים מאוד מאוד גבוהים, ומאחר מדובר בפלטפורמה שיש לה ורטיקל לתחום ה-education מצד אחד, ומצד שני יש הרבה דברים שהם רלוונטיים לתחום הזה שבאים מעולמות תוכן אחרים לגמרי, אנחנו מסוגלים להקיף לדעתי ולתת בסל המוצרים של שהצגתם, שאלי הציג, לענות על דרישות מעולמות תוכן שונים. זהו עד כאן, אם יש שאלות נשמח, ובוודאי ניפגש ב-11:30. תודה רבה דלית ועמרי. אנחנו קצת בעיכוב, אז אנחנו לא נצא להפסקה ב-11:30, אנחנו נצא להפסקה אחרי ההצגה של חברת ווקלה. אז עכשיו אנחנו נשמע את חברת ועידן, שהם הנציגים של וויבקס בארץ. ניר וטל? כן.
ואחר כך אנחנו נשמע את חברת ווקלאפ ונצא להפסקה, בסדר? אז בבקשה, כן, ניר וטל. זה מדהים איך כולם עומדים בזמנים, בדיוק רבע שעה, אז כל הכבוד. זה לא עובד, פה צריך לעשות עם סטול. בייסיק. אוקיי, בוקר טוב לכולם. אני מצטרף לברכות.